שלום לאיש הטכנולוגיה שחיבר לי את הטלפון למחשב במשרד. שלום רבי עמי. ואנשים מתקשרים אליי ואני לא זמין בגללו. מי יחי יגע לך? מה שלומך? איך אתה מרגיש? געגעתי אליך. האמת שהייתי בדרך לפה ונתקעתי בפקקים. למה? כי חילקו מלפפונים. הלאה, חמוצים. כן. טוב, יאללה, בוא נשים את הפתיח שלך ונצא לדרך. פתיח של רפי. יאללה. זה נקרא חדשות מצחיקות מהעולם. הנה, זה לא מופיע פה. אני ידעתי. זה לא יאמר. מה הבא? תעשה את זה בחי, בוא נקרא לאבנר. יאללה, חדשות מצחיקות מהארץ ובעולם. לא תצליח לחכות אותו בחיים. חדשות מצחיקות מהארץ ומהעולם. עם רפי אוחנה. אני יכול לחכות אותו, אתה רוצה לראות? בוא נעשה סתיר רגע, נעשה שאתה. תן לי רק לשמוע ונראה. תכנס לדמות. חדשות מצחיקות מהארץ ומהעולם. עם רפי אוחנה. שנה, שנה וחצי זה יצליח לך. תנסה. צריך לאכול גרבר בבוקר של הצליח לזה, לא יודע, רפי. אבנר שומר על עצמו, הליכות, ריצות, קילומטראז', עניינים. תשמע. הבחור בן 40, נראה כמו 18. האמת שראיתי אותו לא מזמן. יהודי צדיק, מותק של בן אדם. יהודי צדיק תמים היה בדורותיו. כל הזמן עם הלשון. אני רוצה לחשוף בפניך. איש לשון מספר אחת, כן? אני רוצה לחשוף בפניך. כן. אנחנו מחלקים ספר תורה במתנה. די. חנוכה. מה, זה של השמחת תורה הקטנים? לא. לספוג או מאמיתי? אמיתי, 140 אלף שקל, כולל כסקילו, כולל ארגז מכסף טהור, רדיו קול ברמה, הולך לחלק ספר תורה במתנה. לכן אתם תהיו מוכנים ותהיו בהזנה, כמו שהבטחתי לכם, זה קורה בחנוכה. חנוכה הזה, תורה אור, גם תורה וגם אור חנוכה. ולצמרמורת. אחד מהאנשים המובילים, אחד מהאנשים החכמים, אחד מהאנשים האטרקציונרים, אחד מהאנשים הטובים, יזכו במתנה הייחודית הזו. אגב, אבנר שרון הגיע לכאן לאולפנים, כן, ואני חייב לציין, זה בדרך כלל ביום שלישי הוא לא מגיע. אבנר כמידי יום שלישי, נו. מאזיל לנו דרך האפליקציה קול שלו. פליי. קול פליי, שהיא כל הזמן... רק אם לא נגמר לו החבילת גלישה. הארץ ומהעולם. יאללה רפי. יאללה, אז בוא נלך למה שקרה. קודם כל, אתה יודע, עם ישראל עכשיו כולו עסוק בשני דברים. א', במלפפונים של ביבי, אוטוטו אנחנו נהיה... חמוצים. תשמע, בוא נה, אחי, הבן אדם כבר נהיה פרסומת, אוטוטו, רואה אותו עם אירינג. אני לא יודע למה, התמונות שהמציאו בחוץ, אתה רואה את ביבי יושב על קופסת מלפפונים, לידו הרינג, ולידו גם סופר דרינק בטעם לימון, לימונדה מוגז. אגב, החברה הזאת כבר נסגרה מזמן, במקומה יש חברה חדשה שלא נעשה לה פרסומת, אבל לא יודע מאיפה הביאו את זה. לא מאמין לך, סגרו את סופר דרינק? סופר דרינק נסגרה. באמת? יש חברה בשם אחר, מישהו שקנה אותו. מי? לצערנו, אותו אחד, אותו בעלים נרצח בדם, כן. אסור להגיד דברים כאלה ברדיו. כן, כן, כן. מה, הגויים? רצחו אותו, לא יהודים. כן, אבל אסור לא לומר דברים כאלה ברדיו. אתה צודק, צודק. נהרג על קידוש השם. הוא ניסה בסך הכל להכין שתייה ל-100 שערים, כי זה מה שהם שותים שם, להעביר להם מים, זה אתה יודע. לא הלך להם בצבע. והתפוצץ לו בקבוק? כן, זה קרה בדיוק כשהם הוציאו את הטעם החדש. אתה תקווה את הטעם. לא יודעים מה הטעם, אתה יודע, היה להם כל מיני סוגי טעמים. באמת? כן, זה היה ריק. פשוט תוציא את, ואתה כותב איזה טעם, כי הם לא הצליחו לזהות. תשמע, אני מחזיק פה, אני חושב על זה, זה כאילו סלוגן של מוות. שים לב, אתה תקווה, כאילו אתה התקווה של הטעם, כאילו אתה התקווה. יפה. כמו התקווה. יפה מאוד. קולות בלב, אתה טוב. אתה תקווה את הטעם. טוב, בירושלים, אתמול כולם ראו את הוידאו המזעזע שבחור ישיבה רץ לתוך המכתזית, והמכתזית הזאת נעצרת, והמשטרה באמת חסרת אונים, בחיים לא ראו כזה דבר. אתה יודע שאת הבואש הזה מכרו בכל העולם. אגב, אני אספר לך שאתמול נכנסתי לאולפני ירושלים, ולא יכולתי להגיע, לא יכולתי להיכנס ברוב סירחון. מה שקרה שם, שאחד מהצוות שלנו, שלא אזכיר את שמו בפומבי פה, אייכלר, הגיע לשם לתעד את מה שקרה, והאיש התקלח. קיבל החתזה. כן, קיבל החתזה, ולצערנו, עד עצם היום הזה לא יכולנו להיכנס לאולפנינו השקופים בירושלים. אמור מעכשיו, לא התרטבת, התקזחת. קיבל החתזה. לא. התאחזת. התמחתזת. לא יודע, התמחתזת. טוב, יש לאבנר שרון עבודה קשה. אבנר שרון, כן, אבנר, כן. אבל שים לב לרעיון החדש שמשטרת ישראל מביאה עכשיו, זה לא יאומן. שים לב איזה פתרון. עוד מעט אני הולך להקריא לך את הקריטריונים לצאת להפגנה. הפטנט המדהים של המשטרה לפיזור המפגינים כעת לאחר ניסוי הבלתי יאמן, 50 כלבים בדרך לירושלים. 50 כלבים. מה אתה אומר? לא, זה לא שכח לך, אמרתי להם. אוקיי, טוב.
50 כלבים, בזה יפזרו את ההפגנה. אתה יודע כמה כלבים יש במזרח ירושלים, או. טוב, בוא נקריא לך קצת חלק מה... אז רגע, אני רוצה לדבר עם המכתזין שלנו, שלום מוכתז. מי זה? אייכלר. שלום גם לך. מה קורה? שמעתי שקיבלת הכתזה לתוך הקרבל, לתוך הפרצוף. כן, קיבלתי כמה התזות. ספר לנו בתור מוכתז, מה הסיפור שלך? הכתזת אותי אתמול. הוא סירחון מאוד גדול. רגע, זה מסריח המים האלה? עדיין לא יוצא לו הריח. משהו בלתי, שאי אפשר לתאר בכלל. מה? הריח עצום, נוראי. תאר לעצמך תשעת הימים. לא, אני לא מאמין, רגע. תשעת הימים על סטרואידים. רגע, אני לא מבין, רק שנייה, תשמע, אייכלר, זה דוב אייכלר, כתבנו לענייני מכתזיות. שאלה קונקרטית, למה הם שמים ריח מסריח? מה זה, פצצות סירחון בתוך מכתזיות? זה בעצם הדרך היעילה ביותר של המשטרה לפזר הפגנות בטכניקת על ערג, כשהם לא פוגעים באנשים חפים מפשע, אתה מבין? זה הומצל ב-2008 למפגינים בבילין, כאשר הם דיווחו שהערבים נמלטו מהריח כי הם לא הצליחו להיפטר. הוא חושב שהוא בחדשות עכשיו. הלו. כן. טוב, תשמע, זה היה טעים תכלס? עזוב טעים, לא טעים, תקשיב רגע, עם כל המכתזים ולכל העניינים, אנחנו פה עכשיו עוברים לדקה דומיה, מצדיעים לפלג התותחים, שהם עושים את רצון הרבי שלהם. אני מצדיע להם, הרב שלהם אמר הפגנות, הם לא עושים חשבון לאף אחד, מקבלים מכות, זורקים עליהם ביצים, זורקים עליהם לפונים חמוצים, זורקים עליהם מכתזיות, מביאים להם צלם דוב אייכלר, לא נרתעים משום דבר, הם קופצים על הכביש. שאומר, לגבי המכתזית, יש להגיע עם בגדי אלטי זכן, כשמגיעה המכתזית אין לברוח, ברוך השם אתם לא עשויים מסוכר, זה דמיון ותפאורה בלבד. זה אחד מהקריטריונים לצאת ההפגנה. דוב, אתה כתבת את זה? על מעט להשיג את הסתירה הנ"ל ביותר. שים לב, שים לב, שים לב, שים לב, הם כותבים, על מנת להשיג את המטרה הנ"ל ביתר יעילות, יש להתיישב באופן מיידי על הכביש ולשלב את הידיים אחד בשני בחוזקה. ברגע שתתיישבו, יהיו עוד כמה שהתיישבו. היה איזה בחוצ'יק מלא, שכל פעם עצרו אותו, איך קוראים לו? השמן הזה, הוא לא? כן, איך קוראים לו? בחוצ'יק מלא קצת, לא? יאללה, יאללה. יאללה, אחלה יאללה שבמדינה. הוא עשה תחרות עם המחזית. יאללה, ג'ינג'י, אנחנו חולים עליך, אתה אחלה גבר שבגברי. הוא עשה, תקשיב מה קרה, יש וידאו של זה. הוא, המחזית מוציאה מים מירוקים, הוא הוציא קוקה קולה ארסי. שתה בקבוק בבת אחת והיא מודה לשוטרי. אם אתה מחזק את הפלג הירושלמי, אז הוא מרשה לצחוק על זה, ככה הוא אמר היום. מה? שים לב. אמר היום שאם שמחים בזכותו ותומכים בפלג הירושלמי, אז הוא מוכר. הוא מוזכר, הזכירו אותו. את מי? את היאלה הזה, נו. אחלה יאלה שבמדינה. צריך להביא אותו לעבוד בכל ברמה. אתה יודע מה המטרה של הפרשים האלה? מה? להפחיד בלבד, ככה הם כותבים. הם לא מפחידים. ככה הם לא מפחידים בכלל. לא להשביח. אני יכול לסוסים. תשמע. אתה יודע, אני משלם לבן שלי רכיבה על סוסים 140 שקל, יש פה בחינם. די. בוא תביא אותם לירושלים. מי? תתאם עם הפלג. אנחנו בבת ים, בבת של ירושלים. למה להביא אותם? אנחנו עושים הפגנות רק מול חוף הסלע. בוא נסגור פה את הכביש מתוך שנייה באים סוסים. משתספים מול חוף. משתספים במים ומשתחשכים לנו מדגים. אני מגיע בהפגנה הבאה שידור חי של עמי מימון ורפי יוחנה מהמחתזיות. טוב, אחלה, תודה על הרעיון החפוז הזה, אוהבים אותך, תודה צדיק. אחלה מכתזון. טוב, אז יש את ההוראות המלאות, אני אשלח את זה לדניאל שיעלה לאתר, מי שרוצה לצאת ולהפגין, יש את ההוראות, סתם חזה שלום, אנחנו לא מעודדים, אבל... רפי, מילה לסיום. סיפור אחרון שקרה היום, נייד שוטר עוקב לחקירה, נעצר שוטר שנתפס נוהג בנייד משטרה תחת השפעת אלכוהול. עכשיו, הסרטון שמסתובב לו ברשת... זה לא אמיתי. זה לא אמיתי, מכיוון ששמה... יש לי סרטון שניידת ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. היא בסך הכל רוצה לחסום את הכביש. אבל תאר לעצמך איך זה עובד. קצין צהל בא לעצור שוטר. הזמינו משטרה למשטרה. השוטר נסע בזיגזג. משהו עזוי. משהו לא מסתדר פה. אתה היית בשכרות? אבל אני בשכרות? אגב, במקרה הזה החרימו לו את הרכב. לשוטר. כן? נסע בזיגזג, החרימו לו את הרכב. לא נעים כל המצב הזה. טוב, עוד סיפור קטן, אחד ששר במכונית בקנדה, שר בתוך האוטו שלו, נעל את החלונות וקיבל קנס על צרכות. אז אם אתם הולכים לקנדה, תיזהרו לצעוק באוטו. קנס של 149 דולרים קנדיים, שזה טיפה פחות מדולר אמריקני. ויש משהו שמסעיר את ארצות הברית. שים לב, האם למלניה טראמפ, אשתו של דונלד טראמפ, יש כפילה? כפילה, שזה אומר בובה, שזה לפי התמונות שהעלו האמריקנים, לא יודע עד כמה אפשר, אתה יודע, הפייק ניוז רועש באמריקה, והוציאו תמונה שהוא יוצא ממקום מסוים,
ואשתו לא רצתה לבוא איתו, אז הוא פשוט הביא תחפושת, מישהו שהתחפשה. רפי, לפני שאנחנו עוברים לפרסמות, אני רוצה לקרוא לציבור, אנחנו עדיין לא נמצאים בבחירות, ולכן אנחנו רואים את כל העליהום שיש על ביבי בציבור, לא, בציבור החרדי אני מדבר. אנחנו מבקשים להתחיל להרגיע את השנאה, ולהיות מחוברים ולאהוב אחד את השני, ולכן אני מקדיש לכם את הפרסומות. אני אוהב אותך. תודה רפי. ואחד את השני. גם את רבי. אתה מחתזון שלי. מחתזון שלי. אתם מאזינים לחידודון עם עמי מימון.